Какой Новый год без новогодней песни? А кто будет петь эту песню? Ты его. טוב חברים, זה השיר על נובי גוד, שיר המפורסם ביותר על העץ. תראה אותו מילה במילה לכבוד האורחים שלנו שהגיעו לכאן מרחוק, מגרמניה, מקרוב. אז פשוט תשאיר אותו ויהיה טוב, בסדר? נולד בירץ קטן ביער הוא גדל בחורף ובקיץ גם העץ היה ירוק. למה אין פה חרוז? חרוזים לא שמעו על חרוזים? גם לירוק גדל ירוק. זה אמור להיות שיר ילדים, תבין? מדהים, תרגום מושלם. ככה מחנכים ילדים. סופה שלגים לא שר השיר כי שם עצים ביי ביי עקפו אותו כיסה בשלג שרק לא יתקרב. אם אתה מחסל משהו בשלג אז הוא מתקרב, ברור שלג הוא קר, יש פה משהו לא הגיוני. ארנב קטן אפור פחדן קפץ ליד העץ זאב מפחיד זאב אפור דהר כמו סוס קטן. אני לא מבין את השיר הזה, אין פה לא חרוזים, לא היגיון, מאיפה הביא עכשיו את הסוס הזה? סוחב הסוס קשים פרוטים ועליהם יש איש האיש קראת את העץ כולו ממש עד שורשיו. תגידו, יש מצב שאין לשיר הזה אישור על ידי קק"ל? אין שאישור לזה, אישור לזה מחלף קק"ל. עכשיו העץ הוא מקושט לחג אלינו בא הרבה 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 שמחה מביא לילדים. המון שמחה לחג שלומדים בעצים. שמעלים מאוד להביא כזה, שורטים עץ ועץ כזה. הבנתי, בא לי לגדול ברוסיה. עם עץ כרות לידך. בא לי עכשיו לטוס לרוסיה ולגדול שם. עוסקים איתך. זה זה? זה מה? זה זה, לא? זה, כן. כיום רוסים קונים עצים מחומר פוליאסטר אותם לחג הם מקשטים וחוגגים נובי גוד. למה לא לעשות חרוז? עד שסוף סוף יש מקום לחרוז בשיר הזה דוחפים את הנובי גוד של חיים. למה? למה? פוליאסטר? נובי גוד? לי זה יושב פצצה. וחוגגים נובי גוד. זורם איתי לרוסמן? יאללה